חברים שלום, זה החלק השלישי והאחרון בלי נדר של החוג ברסלב של הקו ח' תשרי. הנה פה הליקוטי תפילות של תורה י' ד' שנעשה אחר כך, ואחרי זה נעשה קצת שולחן ערוך, אולי כמה הלכות וזהו, בלי נדר. אז ובכן, יהי רצון, הריני מקשר לכל הצדיקים האמיתיים שבתורנו, לכל הצדיקים האמיתיים משוכני עבר הקדושים אשר בארץ אימה, ובפרט רבנו הקדוש הצדיק המלך הגדול רבי נחמן בן נחמן מאומן בירושלים, זכר צדיק וקדוש, יגן עלינו וישמור אותנו ויראה אותנו, ואנחנו מתקשרים אליו כל התפילות והבקשות כמו שכתוב בתורה אחרת. ובכן, יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו, שתזכני אותי ואת כל עמך בית ישראל לעסוק בתורתך הקדושה תמיד יומם ולילה בקדושה וטהרה, עד שנזכה לידי לימוד התורה הקדושה לעורר שורשי נשמות ישראל שעלו במחשבה תחילה וכולם מושרשים באותיות התורה הקדושה. עוזרני אדוני שיאיר עסק התורה שלנו, עד שנזכה לעורר על ידי לימוד תורתנו שורש נשמות ישראל, ויאירו ויתנוצצו הנשמות זה לזה, עד שיתעוררו ויתנוצצו בתוכם נפשות כל הרשעים וכל פושעי ישראל, עד שיגיע אליהם הארה משורש נשמותיהם, ויתעוררו כולם בתשובה שלמה וישובו אליך באמת. ועל ידי התנוצצות הנשמות נזכה שיהיו נולדים ונבראים נשמות הגרים, עד שיבואו רחוקים ויגיירו ויכירו כוח מלכותך ויעבדוך כולם באמת. ואם אמנם אנוכי בעוני רחוק מאוד מעסק התורה בקדושה זו לעורר נפשות אחרים בתשובה, על כל פנים תרחם עליי ברחמך העצומים ותזכני בחסדך הגדולים, שנזכה על ידי לימוד התורה הקדושה להיכלל בתוך נשמת הצדיק הדור האמיתי, עד שהוא אשר הוא עוסק בתורה בקדושה כזו, עד שיזכה להתעורר על ידי התורה של הצדיק האמת, שתאיר ויתנוסת נשמתי בשורשה במחשבה עליונה בקדושה בריחו בתוך שאר נשמות הקדושים של בני ישראל עמך, עד שיגיע אליי הערה משורש נשמתי באופן שיזכה לשוב בתשובה שלמה אליך באמת. אנא אדוני, צר לי מאוד, פדני וחונני, חוז וחמול על נפשי האומללה והפגומה המטורפת ונדקת כמו בין שיני עריות, המלאה חטאים בעוונות ופשעים ופשעים, הרחוקה ממך בכמה וכמה הרחקות. ומתי אעשה גם אנוכי לביתי ולהכין לי צדי לדרכי, כאשר הכינו להם כל הצדיקים הירים והקשרים שהיו מלפניי בכל דור ודור. מה אעשה ליום פקודה, אנא הוליך את חרפתי הגדולה, ואיך אוכל להתאמן? ומה אעשה, מי יקום אל, וכי יפקוד, מה אשיבנו? עורבד, עורבר, עודתנו על ידי חכמך הקדושים, שאין אתה ותכן כלל בעולם הבא, ואתה פוקד על כל אדם בדרכיו, כדרכיו, וכפי מעלליו, ועיקר רחמנותך וחנינותך הוא על ידי השבים אליך באמת בעולם הזה, אשר עליהם אתה מלא רחמים ומוחל לעוונותיהם וסולח לכל פשעיהם, אפילו אם ירבו מאוד לשון נגדך, כמו שהודעת למשה עבדך, כמו שכתוב, ונקה לא ינקה, ותחשבו רחמנו זכנו לברכה, ונקה לשווים לא ינקה לשאינם שווים. על כן באתי להתנפל ולהתחנן לפניך, ולהשתתח מול הדרת קודשך. עולה החמים טוב ומטיב לרעים ולטובים, צופה לרשע וחפץ באי צדקו. חוז וכולי דברכם עליי, ברחמך הגדולים, ועוזרני בעולם הזה, ושאזכה לשוב ותשובה שלמה אליך. ואזכה לתקן כל מה שפגם תיקונם שאסתלק מן העולם. ועוזרני מעתה לעזוב דרכי הרע ומחשבותי הרעות המבלבלים אותי ומונעים אותי מדרך הטוב והישר. ועוזרני לשוב מאלו המחשבות הרעות, ותן לי כוח לגרש ולסלק ולמלט מעלי כל אלו המחשבות המתחידים את דתי, אשר הם היו באורחי וגרמו להרחיק אותי ממך. קומה בעזרתי ותטהר ותקדש את מחשבתי, ותזכני מעתה לדבק את מחשבתי אליך באמת ובתמימות מעתה ועד עולם. אנא אדוני חמול על נפשי, וצווה ברחמך הרבים להסיר ולהפשיט מעלי כל הבגדים הצרועים שהלבשתי את נפשי על ידי מעשי הרעים, על ידי חטאינו ועוונותינו ופשענו שחטאנו ושאבינו ושפשענו לפניך, אשר אלו הבגדים הצרועים שנעשו מחטאינו הם מונעים ומעכבים אותנו מאוד מלשוב אליך באמת וללך בדרכיך הקדושים והטובים.
אתה ידעת אדוני אלוהיך, אלוהינו, עת גודל עוצם היגיעות הרבות מאוד, שאנו צריכים להתייגע ולטחוח מאוד בכמה וכמה יגיעות רבות ועצומות כדי להפשיט מעלינו, עד אשר כשל כוח הסבל לסבול עוצם המהירות והיגיעות הקשות והכבדות שצריכים לסבול קודם שמשברים מניות ומסכים ומחיצות ברזל, כאלו המפסיקים בינינו ובין הקדושה. כי בעוונותינו הרבים נתחבו מאוד הבגדים הצועים, ואתה לבד ידעת גודל רחוקנו ממך על ידי זה. על כן, יהמו נא רחמיך ורחמיך, וחוז וחמול על נפשנו ורוחנו ונשמתנו, וצווה למלאכיך הקדושים להסיר מעלי את הבגדים הצועים ולהלביש אותי מחלצות, באופן שיזכה שיתבטלו מעלי ומעל גבולי כל המונעים ומבדילים והמסכים ומפסיקים ומחיצות הברזל שיש בינינו לבין הקדושה, עד שאי אפשר לנו אתה לעשות שום דבר שבקדושה בשלמות קרוי כאשר אתה ידעת. וכל אלו המסכים והמניות כולם יתבטלו לגמרי. זכותך בינה אנחנו נחמן ואומן למען אזכה לשוב אליך באמת, ואזכה להיות מעט אסור מרע באמת ולעשות הטוב בינך תמיד. שמות הצדיקים: אמן המשורר, בן יואל, בן שמואל, בן אלקנה, בן ירוחם, בן אליאל, בן תואח, בן צוף, בן אלקנה, בן מחד, בן עמסי, בן אלקנה, בן יואל, בן עזריה, בן צפניה, בן תחת, בן אסיר, בן אביאסף, בן קורח, בן יצהר, בן קהד, בן לוי, בן ישראל, ורבינה אנחנו מלחמן ומנה, כולל כל הצדיקים. קיצור שולחן ערוך, הנהגות בית הכיסא, ניגרון להיות דבר שבקדושה. בואו נתחיל את זה בעזרת השם בלי נדר. כמה הלכות יש פה, יש הרבה, אז בואו ננסה לעשות קצת. ירגיל את עצמו להתפנות ערב הבוקר שהוא זריזות ונקיות. אם אינו יכול להתפנות ילך ארבע עמוד וישב ויעמוד עד שיתפנה. הוא יסיח דתו מדברים אחרים. המשה נקבע עובר משום בל תשקצו, ואם משה להטיל מים בעת צורכו עובר גם משום לא יהיה בך עקה. אבל בזה רבנו חולק קצת, ומכיוון שיש גם פוסקים שסורים קצת אחרת, אז בזה אם מישהו צריך ללכת לשירותים ברור שהוא צריך ללכת וילך. אבל בדרך כלל לא לדחוק יותר מדי, אפילו פעם ביומיים טוב ופעם ביום מספיק. עכשיו פעמיים ביום וגם לדקדק וזה, ולפני התפילה לפעמים לפספס וכל מיני דברים שבקדושה שאתה יכול לפספס על ידי שאתה מרבה להיות בבית הכנסת, בבית הכיסא, זה לא טוב. נכון שהזמן הזה הוא חשוב, אם צריך צריך, אבל לא להיות עכשיו כאילו בראש אתה יודע לחפש את זה יותר מדי ולדאוג לפני התפילה, חוששים וזה, זה לא טוב. רק פשיטות, אתה מרגיש שאתה ממש צריך ללכת, תלך. אם אתה רוצה, שאתה רואה שאתה בסדר, לא צריך חייב לדחוק את עצמך. ואם אתה רואה שלפעמים עכשיו יש תפילה ואתה תפספס משום כל ספקות מוזרים שיש לך בראש, אז אם אתה יכול להתאפק הלך למעשה עד שעה ורבע, אז תתפלל עם המניין. אפילו אתה רואה שקל וחומר אם אתה יכול להתאפק 3-4-5 שעות וזה סתם איזה הרגשה באלמה, אז לא לפספס תפילה במניין ודברים כאלה שחשובים ודפיק קדישים וזה על ידי חששות מוזרות שיש לאנשים בראש. אוקיי, הייתי ברור עם זה? זה תמצית של הדיבורים שהבנתי ברור מרבנו. רק כל אחד יסתכל במקור ויראה ויבין בעצמו. יהיה צנוע בבית הכיסא, לא יגלה את עצמו עד שישב, וגם אז יצמצם שלא לגלות רק מה שמוכרח לו לגלות, שלא יתנף את בגדיו, ויזהר בזה גם בלילה כמו ביום, אם נפנה במקום מגולה, שאין שם מחיצות, יכוון שיהיה פניו לדרום ואחוריו לצפון, או אכפת כאילו, או הפוך, אבל בין מזרח למערב אסור, שזה הכיוון של בית המקדש, ואם יש מחיצה יכול להתפנות בכל עניין, זה כבר לא משנה, אם אחוריו לצד המחיצה. ולהשתין מותר בכל עניין. לא יפנה בפני שום אדם, אפילו בפני עקום אסור, אבל להשתין מותר אפילו ביום בפני רבים, אם צריך לכך, משום דייקה סכנה, אם יעצור את עצמו עכשיו גבר, ובכל מקום יש לו להסתלק לצדדים. אז זה לגברים במיוחד, לא יפנה בעמידה, ולא יאנוס לדחוק עצמו יותר מדי, שלא ינתק שיני הקרקשתה, ולא ימהר לצאת מבית הכיסא עד אשר ברור לו שאינו צריך עוד. ופה שוב אני מוסיף שלא צריך להיות עכשיו יותר מדי מדויק בעניין הזה, אלא אם אתה מרגיש שצריך לגמור אז תגמור, אם כבר כאילו מרגיש שזהו זהו בפשיטות. וכשמטיל מים בעמידה, לפעמים פה אומר שאתה משהו כאילו רוצה להיות מהר,
יכול להיות שעל ידי המהירות הוא לא ירגיש באמת. רק ראתי זה כמה שניות לראות אם באמת כאילו סיימת, סיימת וזהו. כשמטיל מים בעמידה זה פיפי, ישגיח שלא ינתזו על מנעליו ובגדים, ויזהר מאוד שלא לאחוז בידיו במילתו. אוקיי, עכשיו יש הבדל במי שנשוי ומי שלא נשוי, אבל בדרך כלל לא לאחוז במילתו בכלל. בבית הכיסא אסור להרהר בדברי תורה, לכן בהיותו שם טוב שירה בעסקיו ובחשבונותיו. אם יש לך את הטלפון שם, לא יודע, אתה יכול גם להסתכל בחשבונות שאתה צריך לעשות, כל מיני דברים, שלא יבוא לידי עירור תורה או עירור עבירה חס ושלום, בשבת שאין להרהר בעסקיו ויערער בדברים נפלאים שרב ראה ושמע וכדומה. אבל אף על פי כן צריך בזה להיות כאילו כל כך מהר, לא להיות יותר מדי בבית הכיסא ששמע, יכולים להיות מחשבות זרות וזה. גם ההצעה של הטלפון נראה לי שזה הצעה שאינה טובה כל כך בבית הכיסא, בגלל ששם יש כל מיני רוחות מוזרות. אז עדיף שם רק לגמור את העניין, כאילו ללכת לשירותים, כאילו הכי מהר שאפשר, כפי ההלכה שראינו עכשיו וזהו. אוקיי, אוקיי. היי, ייזהר לקנח את עצמו יפה, כי אם יש לו משהו צוע בפי הדבר, אתה אסור לו לומר שום דבר שבקדושה, לא יקנח ביד ימין בפני שקושר בתפילין, ומה איתה מעין לקנח באצבע האמצעית של שמאל, שקורך עליה רצועה של תפילין, ואיתה יד יקנח בשמאל דידיה, שהוא ימין של כל אדם. אוקיי. אוקיי. ועכשיו שוב, בסדר, צריך לקנח את עצמו יפה, עדיף עם מגבות לחות, אם אפשר עם מים אז הכי טוב, רק גם לא להיות עכשיו יותר ממג אקססיב או מניאק בעניין הזה. בכל פעם שנפנה או מטיל מים, מניאק כאילו בצרפתית זה מדוקדק יותר מדי. לא כמו בעברית, לא יודע בדיוק מה הפירוש, אבל כל פעם שנפנה או שמטיל מים אפילו רק טיפה אחת, יחץ ידיו במים ויברר ברכת אשר יצר. אם הטיל מים או נפנה ושכח מלברך אשר יצר, ואחר כך שוב הטיל מים או נפנה ונזכר שבראשונה שלו ברך, לא צריך לברך רק פעם אחת. זה הדעת של הרמ"א, הדעה של השולחן ערוך, צריך לברך פעמיים, אבל מכיוון שיש פה ספק ברכות להקל, מכל הדעות צריך לברך רק פעם אחת כמו שכתוב פה, ומי ששותה סמה משלשל, כן, זה, איך אומרים, זה לקסטיב, ויודע שנצטרך להתפנות כמה פעמים, לא יברך עד שאחר הוא גם שגמר כל מה שהיה בפנים. נקרא המקום לדבר שבקדושה, כתיב וכיסית את צאתך, כי השם אלוקיך מתהלך בקרב מחניך וכו'. ומכאן למדו רבותינו זוכרנו לברכה, בכל מקום אשר השם אלוקיך מתהלך שמענו, היינו שאנו עוסקים בדבר שבקדושה כגון קריאת שמע, תפילת תורה, הדומה, צריך להיות המחנה קדוש, שלא תהיה צועה מגולשה ושלא יראה דבר ערווה כנגד פניו של אדם הקורא או מתפלל. והשאר אנחנו ממשיכים אחר כך. למה שהוא שפה מאוד מעזבן, שבשכונות לפעמים אתה רואה כל מיני צועה של כלבים ברחוב, ואז על ידי זה, אם אתה רואה אותם אתה לא יכול להגיד תהילים, זה, וזה מאוד מעזבן. אז עדיף שאנשים יזהרו לזה, לזרוק את זה בפח, ושלא יהיה לעיני הכל, שאם לא זה מונע מהרבה מזוות, ושהשם יעזור לנו בעניין הזה. לא, בכל מקרה, השכנו לגמרי, סיימנו עכשיו את החוג ברסלב, כפי האפשרי של הגף חד תשחי, שהשם יזכנו לקיים כל הדברים של רבינו הקדוש כפי יכולתנו, ודבר הכי טוב, ושנזכה לעולם הזה טוב, ולעולם הבא טוב, ועשירות ובריאות, ושמחה ושלום, שלום בית אמיתי, החינוך ילדים טובים, כל הברוכס, בזכות כל הצדיקים, רבינה, אנחנו מנחמן מומן, ושהדבר הזה יהיה לעילוי נשמת כל מי שאתם חושבים עליהם שאתם רוצים, שיהיה לברכתכם לכל אחד הישועות שהוא צריך, ותכבנו הקדוש. שכנו לגמרי.